טוב, אנחנו נמצאים במצוות של פורים. לכן, הפורים הזה יחול בעזרת השם ביום חמישי בלילה. מצוות הסעודה של פורים זה ביום, ביום שישי. אבל כתבו הפוסקים שיש קצת מצווה לאכול גם בלילה, בליל פורים, שזה ביום חמישי בלילה. אחרי קריאת המגילה, באים לבית, באים קודם כל לבית הכנסת לבושים, בגדי שבת, בגדי יום טוב. אמנם, מי שמתחפש, השאלה היא מותר לו להתחפש ולהתפלל מחופש. השאלה היא ככה, לעומד לפני מלך מלכי המלכים, כולך איזה ליצן, זה בעיה. לא לעמוד בצורה כזאת, אם זה רק עטיפה של הישמעאלים, כל מנהג ומנהג כל עדה, ללבוש כובע של העדה שלהם, זה מותר. אבל להתחפש בתחפושת משונה, שצוחקים עליו, בדברים כאלה זה לא יפה לעמוד לפני המלך. כן, ועוד נקודה, כשאדם עכשיו רוצה להתפלל אחרי התפילה, צריך להזכיר בסוף התפילה, להזכיר את על הניסים, ולהגיד, בימי מרדכי ואסתר, אדם ששכח לומר על הניסים, לא חוזר את התפילה מההתחלה, אלא ממשיך את התפילה, ובאלוקיי נצור לשוני בסוף התפילה, לפני שאומר יהיו לרצון אמרי פי, הוא חוזר ולומר רק את על הניסים בימי מרדכי ואסתר בשושן הבירה. ישתדל יום שישי, כיוון שחל פורים ביום שישי, לקרוא, לא לשכוח, לקרוא שתיים מקרא ואחד תרגום. כיוון שעסוקים בסעודת פורים, משלוח מנות, מתנות לאביונים, אז יכול להיות אדם לשכוח את השניים מקרא. אז יכול לאחר את זה, לקרוא את זה אחרי הצהריים, או אפילו בשבת, בערב שבת, בלילה, או לשבת בבוקר יכול לקרוא, רק שלא לשכוח לקרוא, שניים מקרא ואחד תרגום. זמן הסעודה. הסעודה נוהגים בכל שנה לעשות אותה בשעת הצהריים, אבל יום שישי יקדימו לשעות הבוקר, אחרי התפילה מוקדם. למה? כדי שהוא יהיה יוכל לתאבון בליל שבת את הסעודה, לכן יקדים את הסעודה לפחות עד חצות היום, שזה בערך רבע ל-12 בצהריים. קידוש סמוך לסעודה, גם בליל שבת יהיה קשה לו לסעוד לתאבון אם הוא יוכל את זה מאוחר. אם הוא מעריך בסעודה עד שבת, מתפלל תפילת מנחה מוקדמת וסועד סעודת פורים בשעות אחר הצהריים של יום שישי, רשאי להאריך בסעודה עד כניסת שבת, ואז יפסיק בסעודה, יפוס מפה על לחם משנה, ויעשה, יראה שהוא ממשיך את הסעודה לכבוד שבת, ויקדש על היין, יברך בורא פרי הגפן, ולא צריך שוב עוד הפעם לברך, אם כבר שתה ביין בסעודה, וברך בורא פרי הגפן, אין צורך שיברך שוב פעם, בורא פרי הגפן, הוא כבר בירך על היין, רק הוא לוקח את הכוס ואומר, ויחולו השמיים והארץ, אשר קדשנו מצוותיו ורצה בנו, ברוך אתה השם, מקדש השבת. יושב ושותה את הכוס וממשיך בסעודה עם לחם משנה, בלי לברך שוב המוציא לחם מן הארץ. כל זה לאדם שהתחיל את הסעודה לפני שבת, בסעודת פורים, וממשיך בשבת. אבל היום בימינו בטוח שאף אחד לא עושה את זה, כיוון שכולם עושים את הסעודה מוקדם בבוקר, מפסיקים, ואחר כך עושים את ה... כדי שיוכלו לאכול לתאבון ביום שישי. בלילה את הסעודה של ערב שבת, לכן מפסיקים מוקדם, לכן כל אחד ואחד ייקח לעצמו, יהיה אחראי לגמור את הסעודה מוקדם בבוקר. כן, זה לגבי סעודת פורים. עכשיו נדבר, אתה רוצה... כן, זה לגבי סעודת פורים.